היה פשוט. היה פשוט. התות היה פשוט. פסה. לא בינה. לא. אבל היה כץ. אבל תות. היי, פרפל פה. התות, הוא חל פה. נכון. הוא נפל מהכל. יואו. לא עליי פיפה. והוא לא רצה תפוס? לא לא, תפוס. רק הוא נפל פה. בחוכן. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. מה קרה? איזה בעיה. מה קרה тут? מה קרה לתות? הוא נפל. הוא נפל בחוכן. וברצפה? זה בחוכן. דרמטי. זה בחוכן. או, זה בחוכן. בשולחן. זה לא. הוא נפל בשולחן? אוי! אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. מה קרה לדוד? זה נפל. ועכשיו איך אריה יאכל תות? מאיפה הוא ייקח תות חדש? הוא הלך למכולת? כן? וקונה תות חדש. כן? חדש. תספרי שכל הילדים ברחו. הם הלכו ונפל להם התות על הרצפה. ומי אכל את התות? והזקית נפל על הרצפה לכל הילדים. ואז האריה, מה הוא עשה? הוא אסף את התות והוא אכל הכל. ואחר כך מה הוא אמר? פויה, איכס, לא טעים תות. מה הוא רצה לאכול? מרק ו... פיצה. עוגיות. עוגיות, בולקס. נועם, מה קרה לו כשנפל התות? איך הוא עשה אריה? תראי לנו. מה אמרנו? תראי איך האריה עושה. איך האריה עושה? תראי לנו, תראי איך הוא אמר. מה קרה לו? תעשי וואו. נועם, תספרי לנו את הסיפור עוד פעם. לא בשר, לא גבינה. של איזה פלורטה.